הציפורניים היא זיהום פטרייתי נפוץ מאוד. בישראל סובלים מפטרת הציפורניים כמיליון גברים ונשים. יש הרבה סוגים של פטריות ציפורן, והטיפול המסורתי המקובל הוא בליעת תרופות, ובליעת תרופות, ובליעת תרופות, ובליעת תרופות. הטיפול הטוב ביותר היום בעולם זה טיפול סיסטמי, קרי כדורים דרך הפה, כדורים דרך הפה, כדורים דרך הפה. הרופא מתאים את סוג הטיפול הסיסטמי לסוג הפטריה שצמחה בתרבית. אז דוקטור לייקין הזה עבד עלינו. אנחנו מציצים בפנקס הרופאים בישראל. אין כאן דוקטור בוריס לייקין. אין כאן דוקטור בוריס לייקין. אין כאן דוקטור בוריס לייקין. אתה לא מתבייש על תחקיר שקרי? אתה העלבת את הרופא, תקשיב. דוקטור בוריס לייקין, הוא מעל 20 שנה עובד בלייזר. אתה יודע מה זה מעל 20 שנה? הוא לא רופא. אמנם הוא בא ממדינה מפגרת כמו ברית המועצות. הוא לא רופא. הוא דוקטור. אתה יודע מה זה דוקטור? הוא רופא. הוא למד 20 שנה להבדיל ממך שאתה לא יודע כלום. הוא רופא. הוא למד 20 שנה להבדיל ממך שאתה לא יודע כלום. הוא רופא. הוא למד 20 שנה להבדיל ממך שאתה לא יודע כלום. אני מקווה שאחרי התוכנית, בעזרת השם תבוא לשר מינימום. לבייש רופא בפני כל עם ישראל, לביישו, להשפילו, לפגוע בפרנסתו בפני כל עם ישראל, מטופליו, אשתו, ילדיו, ידידיו, על לא עוול בכפו. מה חטאו ומה פשעו של דוקטור לייקין? האם דוקטור לייקין עסק במתן טיפול רפואי? דוקטור לייקין מזה 20 שנה עוסק בתחום הלייזר, מדריך בתחום הלייזר, כמו הרבה רופאים שעלו מברית המועצות. הם עוסקים בתחום, אז מה הבעיה? בשביל הרייטינג? על מנת שחבורת הקולבוטק העלובה הזאת תוכל לסחוט עשרות מיליונים ממשלם המיסים? הוא צריך לשלם את המחיר? הוא צריך להיות מבוזה? מה פשעו? לשון הרע בפומבי על ידי מנכ"ל ערוץ 10 שדינה מאסר עד שנה, בפומבי שכולכם ראיתם. שלא נדבר על הרמה. לאחר 25 שנה של תשדירים, של תחקירים, של כל סוגי המאכלים, התקדמנו, ו25 שנה לאחר תחקיר החומוס, אנחנו מקבלים את תחקיר התחינה עם פרומואים. על מה? אמנון לוי, איפה אתה? ממה אתה מפחד? אתה לא יודע לבדוק ולשדר כמות של חיידקים או מגנזיום או קלציום בכל מיני מאכלים? על זה אנחנו אמורים לשלם עשרות מיליוני שקלים? ורביב דרוקר, איפה אתה כשזה נוגע לערוץ שלך? זה מתאים לך שעשרות מיליונים משתגעים? שמצד אחד הוא מקבל 1,000,000 ש"ח עבור זה שהוא המנכ"ל, והוא מוכר את התוכנית שלו קולבוטק ב5 מיליון לאותו ערוץ שהוא מנכ"ל, ואת המשכורות של כל התחקרנים וכל האולפנים וכל מה שמסביב, במקום שקולבוטק תשלם, מי משלם את זה? ערוץ 10 משלם את זה? אנחנו צריכים לשאת בנטל של עשרות מיליונים להחזיק מנכ"ל כזה עם כנופיה כזאת? ממה אתם מפחדים? ביבי, יאיר, בנט, ממה אתם מפחדים? תיתנו את הכסף לילדים, תיתנו את הכסף לחינוך, לבריאות. ממה אתם מפחדים?